הדת התלמודית היא לא דת רוחנית. מה שעוסקים חז"ל בתלמוד זה פרקטיקות של החיי היומיום וגם של שאר הדברים, אבל זה הכל עיסוק בפרקטיקות, איך מותר לעשות ואיך אסור לעשות, והאם מותר ככה והאם אסור ככה, ומה הדין של אחד שדרך על קקי, האם מותר לו לקרוא קריאת שמע, אסור לו לקרוא קריאת שמע, ומה הדין עם אישה עם טופלס וחוטין, יכולה לקרוא קריאת שמע, יכולה לברך על הפרשת חלה, לא יכולה לברך על הפרשת חלה, אלה הפרקטיקות שדנים בתלמוד. וזאת הסיבה שהרמב״ם אומר באיגרת תחיית המתים שהרבנים שיודעים את התלמוד, כלומר את הפרקטיקות האלה, שזה מתי מותר, מתי אסור, מתי ככה ומתי ככה, עם כל מיני דקדוקי עניות, הוא קורא לאותם רבנים שיודעים את הכל, אבל לא חשבו חשיבות פילוסופיות, לא הגו מה מטרת המצוות, מה הטעמים של המצוות, למה, מי זה אלוהים, מהו, למי אנחנו מתפללים, כל השאלות הגדולות האלה לא מתעסקים, הם מתעסקים כל היום רק בפרקטיקות, הוא מכנה את הרבנים האלה, כלומר את הרבנים הראשיים ורבני העיר ורבני שכונות, כסילים שבהמה הטובה מהם. וגם החוקר התלמוד צבי וולפסון אומר שקראתי את כל הש"ס ולא מצאתי אפילו מילה אחת של פילוסופיה. אין שם פילוסופיה, אין שם חיי רוח, אין שם הגות, אין שם מחשבה. שלא לדבר על חשיבה ביקורתית. אז בואו תראו, במסכת ברכות, דף כ"ד עמוד א', הנידון הוא, האם טוסיק גלוי, זה נחשב ערווה שמותר לברך מולה. כי הקביעה היא שאסור לברך מול איבר המין של הגבר, וגם לא מול האיבר של המין של האישה, וגם אישה עצמה כשהיא ערומה לא יכולה לברך מול איבר מינה הערום, ואותו דבר גם גבר. עכשיו, מה הדין אם איבר מינה מכוסה אבל הטוסיק לא מכוסה? האם היא יכולה לברך? או על החזה הם בכלל לא מתייחסים, כי ברור להם שהחזה של אישה אינו נחשב דבר ערווה, לכן היא מותרת לברך עם טופלס. היא יכולה לברך ללא חזייה ושדיים חשופות. אז הנה הנידון, דף כ"ד עמוד א', הם דנים כך. אמר רב הונא, אגבות אין בהן משום ערווה. כלומר, לטוסיק זה לא נחשב ערווה ולכן מותר לברך כשהוא חשוף ומותר לברך מולו. ואז הם מביאים סיוע לרב הונא שזה באמת נכון, שטוסיק אין בו משום ערווה ולכן מותר לברך. למה מסייע לרב הונא? הנה יש לנו איזה משנה שמסייעת לפסק ההלכה של רב הונא שאגבות טוסיק אין בו משום ערווה. איפה, מאיפה הסיוע? ממסכת חלה במשנה, פרק ב' משנה ג', כתוב כך, האישה יכולה לשבת וקוצה חלתה ערומה, היא יכולה להפריש חלה ערומה ולברך על הפרשת החלה. למה? מפני שיכולה לכסות פניה בקרקע. מה זאת אומרת יכולה לכסות פניה בקרקע? זה הפנים של מטה, כלומר איבר מינה. אבל לא האיש, לא הגבר, כי הגבר לא יכול לכסות את איבר מינו. כי תמיד האיבר מין והאשכים יהיו גלויים, הוא לא יכול לכסות את זה בקרקע. מה שאין כן, האישה יכולה לכסות את הווגינה בתוך הקרקע. על כל פנים משתמע שמותר לברך כאשר הטוסיק גלוי, כי היא אומנם מכסה את איבר מינה, את הווגינה שלה, אבל היא לא כיסתה את האגב שלה, את הטוסיק שלה, ובכל זאת כתוב במשנה שיכולה להפריש חלה ולברך על הפרשת חלה. וזהו בעצם. כלומר, לפי עכשיו באים פוסקי הלכה, מה הם עכשיו הם מסיקים? מסיקים, נניח שאישה הולכת בחוף הים עם חוטיני וטופלס.
אז הנה, יש לנו פה עכשיו פרקטיקה, האישה שואלת את הרב בשאלות ותשובות. הרב, אני יכולה לברך בורא פרי העץ כשהיא רוצה לאכול תפוח עץ בחוף הים. אני יכולה לברך עם טופלס וחוטיני? אז הוא יגיד לה שכן, כי חוטיני אמנם לא מכסה לגמרי את הטוסיק, אבל הוא מכסה את הווגינה, ולכן אפשר לברך גם עם חזה גלוי וטוסיק גלוי, ובלבד שהווגינה תהיה מכוסה. אתם מבינים במה הם מתעסקים? זה במסכת ברכות, המסכת הראשונה של הש"ס, בזה הם מתעסקים בפרקטיקות, כל הפרקטיקות, זה מותר, זה אסור, מתי מותר, האם החזה גלוי, החזה לא גלוי, הטוסיק גלוי והטוסיק לא גלוי, הווגינה גלויה, ואיך אפשר לחסות, והגבר לא יכול לחסות. אין חיי רוח בדת התלמודית. ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.